אני זוכרת מקרה אחד שישבתי במשמרת בוקר והתקרבו שני אנשים לגדר. עכשיו, הגזרה הזאת היא מאוד, היא מלאה מדרונות ושיפולים, וזה תוואי שטח שמאוד, שמאוד קשה לעקוב אחריו. עם כל חשיפות של צהל, עם כל זה שהרסנו שם את הכל, עדיין זה נגב צפוני ועדיין קשה לראות שם. ואני זוכרת שישבתי בוקר אחד בחורף, והתקרבו שני אנשים לגדר, יחסית מבוגרים, אני מניחה בגיל 50. ועם הזמן את לומדת כאילו, זה כאילו נשמע דפוק שאני אומרת את זה, אבל את לומדת כביכול להבחין בין מי שבא לעשות רע לבין מי שבא לשרוד. וזה היה ברור, זה היה ברור שהם שבחים שבאים לחפש עבודה, זה היה מאוד מאוד ברור. הם התקרבו לגדר, דיווחתי על זה, ולפני שהכוחות הספיקו להגיע, הם פשוט חתכו את הגדר והתחילו לרוץ לכיוון הקיבוצים בארץ. ואז אוטומטית כל הגזרה שלך מתהפכת, כי יש לך את כל המודיעין וכל הדברים האלה גם על ישראל. כי את צריכה לעקוב אחרי מה שקורה גם בארץ, למקרה ומחבל יעבור. והם התחילו לרוץ שם בין השיפולים וסופות ממוגנות רודפות אחריהם שם. וזה היה ממש כמו מרדף מכוניות באיזו אוטוסטרדה בארצות הברית שאתה רואה בטלוויזיה. זה שני אנשים שרצים, שהם רצים ממוות. הם יודעים מה יקרה, כאילו, שיעצרו אותם. הם יודעים שירו בהם. והם רצים ומנסים להגיע, להתחבא. והמילואימניקים רודפים אחריהם. ושור אינף, כמו שקורה תמיד, זה נגמר בירי. וכשאת רואה את זה מרחוק במצלמה, זה כאילו נראה כל כך, כאילו מלמדים אותך להיות כזו מנותקת מזה, כאילו זה כמו איזה משחק מחשב. כאילו לא זה, זה בני אדם וחיים של אנשים שעכשיו פשוט נקטעים, פשוט הורגים אותם, וככה זה נגמר, ירו באחד מהם בכתף, והשני ישר הרים ידיים, נעצר, עמד, חיכה, ואני לא אשכח פשוט את האימג' הזה של מישהו שוכב על הרצפה, מתבוסס בדם שלו, כי הוא רוצה פאקינג עבודה. כי הוא רוצה לצאת ממצב מטורף ולא אפשרי. והמילואימניקים זה היה כאילו, יאללה, סבבה, אז הרגנו מישהו. כאילו מדברים, מעשנים את הסיגריה לידו, הוא שוכב על הרצפה והוא מת, והכל פסטורלי מסביב ודשא ופרחים, כי זה סתיו חורפי כזה, והוא מת. כאילו, הם פשוט ירו בו, ולא הייתה סיבה. הם היו משיגים אותו, הם רכב, כאילו. הם יכלו להשיג אותם, ואני לא יודעת למה. אני לא יודעת למה הם ירו, אני יודעת שתחקירים אחרי מבצעים או דברים כאלה שקורים, בעיניים היו מאוד חווה, מאוד כסתח של הנה עשינו, אבל סבבה, טוב, אז עוד פלסטיני נרצח. נו, מילא, הוא לא היה צריך להגיע לגדר, זה בעיה שלו, זה אשמתו. תמיד היה זה בעיה שלהם. אז הם היו צריכים לדעת יותר טוב, הם לא היו צריכים להתקרב לגדר. וזה מקרה אחד שהיה מאוד... אחרי זה הביאו את השבח השני עם כפות באזיקונים ופלנלית, ושמו אותו שם ליד החמל שלנו, על הרצפה. והבן אדם פאקינג ניסה למצוא עבודה. אין יותר פשוט מזה. ואני לא יודעת מי, אני אפילו לא יודעת מי... מי היה הבן אדם השני שנהרג, אם היה ביניהם קשר, אם הם היו חברים, אם היו משפחה. אבל אני אפילו לא מצליחה לחשוב מה עובר לבן אדם בראש. הוא הרגע איבד חבר או משפחה או לא יודעת מה, והוא יושב כפות ומושפל באיזה בסיס. כי ככה בא לנו, כי ככה מתאים לנו.